וואי, נטע זה... זה מילה אחת לתאר אינסוף. היא מדהימה, היא יפה, היא חמודה. הציעה לה בפריז, במגדל אייפל. נסענו לטיול בפריז עם שני חברים. יום, יומיים לפני יום הולדת שלי, עלינו לאייפל. קפו, פתאום הוא קרה ברך. והציעה, כמו בסרטים, פשוט ככה. הגענו בחדר כושר, הוא התאמן שם, הוא הגיע לבקש ממני לשלוח איזשהו פאקס, והנה, שנתיים וחצי אחרי אנחנו פה. נטע, אהבת חיי. קודם כל, החבר הכי טוב שלי, הבן אדם הכי מקסים שאני מכירה. אני הסכמתי דרך אגב.